סיימתם את הפרק השני. יפה לכם. בפרק הזה הכרנו חלק מהמודלים המרכזיים בתחום תקשורת המדע. מודל החסר, המודל ההקשרי, המודל הדיאלוגי והמודל השיתופי. ראינו כיצד המודלים הללו באים לידי ביטוי במציאות, כמו למשל במסגרת אירועי שיח פומביים בענייני מזון וחקלאות, ובמסגרת דיאלוג עם מתמודדים לתפקידי הנהגה פוליטית. הדגמנו את המודלים גם באמצעות השינוי בגישת ההסברה של משרד הבריאות, במהלך ההתפשטות של מגפת הקורונה בישראל. בהתחלה, הגישה הייתה מבוססת על הנחות של מודל החסר. אם רק נסביר את הבסיס המדעי, כולם יבינו ויתנהגו בצורה רציונלית. אבל עם הזמן, היא השתנתה לגישה דומה יותר למודלים הקשריים ודיאלוגיים, שכוללת התייחסות לרצונות, לצרכים ולשיקולים של הציבור שנדרש לבצע את ההנחיות. ובין היתר לצרכים הרגשיים, כמו הצורך בתקווה. דיברנו גם על תקשורת המדע ברשתות החברתיות, כמו טוויטר וטיק טוק. גם לצורך הפצת מידע מדעי מהמומחים לציבור, אבל גם כדרך של המומחים עצמם להתעדכן בחידושים מדעיים, לשתף תוצרים מחקריים ולהשתתף בדיון הציבורי. עד כאן על הצד של המדענים. מהצד של הציבור, למדנו עד כמה האמון במדע משתנה בין מדינות ובין נושאים, ועד כמה סבוכים השיקולים שאנשים מפעילים כשהם מחליטים אם לתת אמון במדענים. כדי להתאפס כאדם אמין, כדאי להשתדל להיות אותנטי ולהכיר הן בחוזקות שלנו והן במגבלות של הידע שלנו. דיברנו גם על החשיבות שבקיום דיאלוג אותנטי כזה ובהקשבה לדאגות של הציבור בנוגע לטכנולוגיות חדשות כבר בשלבים המוקדמים של הפיתוח. במקום לחכות להתנגדות לטכנולוגיה, עדיף לדבר עליה עם הציבור לפני שההתנגדות וחוסר האמון נוצרים, ולעשות שינויים והתאמות לפי הצורך. ובנימה אופטימית זו, להתראות בפרק הבא, בוא נשאל את עצמנו איך להפוך מחקר מדעי לחדשות.